כן, טבלה מעניינת שעשינו לפני, בעצם, שישה שבועות לפני הבחירות השלישיות, והראינו עד כמה זה נכון שיהיה ככה. מופיע פה, אתם רואים, בחירות, הפגישה הכי טובה של בחירות עם שלישיות, לא יאומן, מופיע פה נתניהו, כן? תקווה, אבל כמובן עם תשובה לשלושה משיחים, משיח השם אלוקיך, משיח, משים השם אלוקיך, ויש שלושה משיחים, משיח בן יוסף שיקדים ויכין את הדרך למשיח בן דוד, ומשיח בן דוד כמובן, וכורש, מהיום כורש, היום טראמפ, כן, יש אומרים שיש לו ניצוץ כורש, כמו כורש, היה גוי, נקרא משיח השם. בגלל שהוא עזר לישראל להתנחל בארץ, כמובן טראמפ, אם לא היום מפריעים לו קצת, אותם שמאלנים, כמובן הוא יכול אפילו לעשות יותר. בכל זאת, תופעה מעניינת יותר, עד כמה הקודים בתורה נכונים, שבפגישה הכי טובה בתורה, בחירות שלישיות, מופיע נתניהו, אולי זה תקווה שהוא יהיה, נקווה, ולא אחרים שאין להם ניסיון. רואים, אפשר לראות שסער בעצמו כבר, הצהרות שהוא אמר, מה הולך לעשות, זה מסוכנות. בכל זאת, טבלה חשובה, משמעותית ואקטואלית מאוד לימים אלו.